הקמפיין של הגז, הקריים וכל מיני כאלה שרוצים, הם הוציאו אלפי אנשים, עשרות אלפי אנשים ברחבי תבל להפגנות בסוף השבוע. אבל עדיין, גם מהצד השני, עדיין מוציאים פרו-פלסטינים לרחובות. אנחנו רואים אותם בארצות הברית, אנחנו רואים אותם בבריטניה, אנחנו רואים אותם בכל מקומות... אני מדבר על זה, הפגנות בעד הפלסטינים. לגמרי. זה מה שאני אומר, שזה נדלק מאוד מהר. לגמרי, כי הפלסטינים... אפשר להעיר על זה, תראה. הסוגיה הפלסטינית עדיין סוגיה בוערת בשביל הפלס שה... שהכיבוש הישראלי עדיין מתייחס לפלסטינים כאל אווירה, מה אתם, אף אחד לא חושב עליכם. אנחנו רואים גם את הזירה של הגדה המערבית עכשיו, היא גדה, היא גד... זירה בוערת לגמרי. ככל שעכשיו המצב בגדה המערבית יבער יותר, אין להצמדה הישראלית שום כלי שיכול לעזור.